מאוד אהב לצייר את הדברים האלה, את הקשתות האלה. נונו פלוליק, הוא עוד לא ידע להגיד שמוליק, אז זה היה פלוליק, סבא שמוליק. יש עוד דברים שלא נגעתי בהם, פשוט לא יכולתי. חנוכה שמח מאיתן. זאת המשפחה לפני האסון. אבא, אימא. אני מצטער, לא יכול להיות. ישבתי פה במרפסת יחד איתו, זה היה יום כיפור, ערב יום כיפור. הסתכלנו החוצה, היו פה המון אנשים למטה, ראה המון ילדים שרוכבים על אופניים, ואז הוא אמר לי, תראה, הילדים נמצאים למטה ואבא ואימא שלהם נמצאים ביחד איתם. איתן בירן, בן החמש, הוא היחיד ששרד מקרב משפחתו באסון הרכבל שאירע אתמול בהרי האלפים. 14 בני אדם נספו, 5 מהם ישראלים, בני משפחתו של איתן. חייתי בתחושה שאני בר מזל. משפחה, ילדים. שני נכדים מדהימים. וזה קטע ש... אתה עוד לא מצליח להכיר אותו, את האסון הנוראי הזה. למעשה, אני טסתי לפנות בוקר באותו יום. לאיטליה. הגעתי לאיטליה, לבית החולים ב-24 במאי. וניגשתי מיד לראות את איתן. אי אפשר היה להתקרב אליו יותר מדי, הוא היה בטיפול נמרץ, מורדם ומונשם, מחובר לצינורות, מכשירים. באמת שבאותו רגע אתה לא מצליח להבין איך שורדים כזה דבר. ומאז הפסקנו את כל החיים שלנו, עצרנו את כל החיים שלנו כדי להיות, ללוות את איתן בתהליך הזה. כשמעל ראשו מרחף צו הסגרה לאיטליה בחשד לחטיפה, מתייצב השבוע שמוליק פלג מול המצלמה. הוא מסביר מדוע החליט להביא את איתן נכדו לישראל לפני חצי שנה, בלי ידיעת הדודה איה בירן, שמונתה אז לאפוטרופוס זמני. אני אזרח שומר חוק. בדקתי האם יש צו עיכוב יציאה מהארץ לאיתן, שנאמר לי שלא. האם אני חייב למסור את הדרכון של איתן, שהיה אצלי כשאימא שלו בעצם הפקידה אותו אצלי. ונאמר לי שלא. אז למה להביא אותו לארץ במטוס פרטי? העדפתי לקחת אותו בדרך הכי קצרה, הכי בטוחה עבורו והכי חוקית. הגעתי לביקורת הגבולות, וביקורת הגבולות זיהו את איתן. הוא היה מליחון ותמונות ומפורסם, ושאלו אותי האם זה הילד מהתאונה, ואמרתי כן, אכן, זה הילד מהתאונה. בדקו את הדרכונים, לדבריהם בדקו שתי בדיקות, אחת מול השגרירות בברן ואחת מול משטרת איטליה. ואישרו את הטיסה. אני שולחת תודה לשמוליק, לשמואל. מה העניינים? אנחנו מחכים לאיתן בבית, ואני לא מקבלת שום תשובה. אבל למה לא הודעת לה? לפחות הודעת לה שאתה לוקח? מה לפי דעתך היה קורה אם הייתי מודיע לה? זה ברור שהוויכוח ביני לבינה. זה בדיוק כמו שהיא עשתה כשהיא לא הודיעה לי. יצאה לנופש שבוע שלם עם המשפחה שלה. אז היא הודיעה לי. היא לא הודיעה לי. זה ברור שאם הייתי מודיע לה, היא הייתה מונעת את זה. 8 חודשים אחרי האסון, עתידו של איתן, רק בן 6, עדיין מתברר בבתי המשפט. קרב המשמורת בין איה בירן, הדודה, לשמוליק פלג, הסבא, קורע את שתי המשפחות. אני דואגת לאיתן, אני רוצה לראות אותו קו שאתה מוקדם בבית. בלילות הראשונים היה לו מאוד קשה להירדם. התמונה שהוא ישן, אני יושב לידו לילה שלם, הוא מחזיק לי את היד. הוא חייב להרגיש את היד שלי. ואז באחת הלילות הוא אומר לי, סבא, מה יהיה איתי? כמו אדם מבוגר.
ואז אני אומר לו, איתן, אנחנו פה, אנחנו כולנו פה. כולם עוטפים אותך, כולנו נהיה מסביבך, ואף אחד לא משאיר אותך לבד. ואז הוא אומר לי, אני לא רוצה ללכת לאיה. בסדר, זה ילד בן 6, הוא יכול לומר את זה, אני יכול להבין את זה. אבל אני אומר לו, מי אמר לך שאתה הולך להיות אצל איה? הוא אומר לי, איה אמרה לי. אני יכול לומר שאנחנו תכננו לפחות שבשנה הקרובה, מאז האסון, אנחנו נעתיק את חיינו לאיטליה, עבור איתן. אבל אנחנו לא יכולנו לחשוב על זה שאיתן יישאר במקום שמרחיקים אותו מאיתנו, משפחתה של אמו. תאר את ההרחקה הזאת. מה זה אומר? זה אומר שהיה ניסיונות של למנוע ביקורים. ניסיונות של לא לאפשר ביקורים מחוץ לבית. הצבת מצלמות, ואין להם שום סיבה, פרט למטרה אחת, זה להרחיק את איתן, להשכיח ממה שהיה. בעיניי זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות לאיתן, מכיוון שהשורשים שלו והזיכרונות שלו נמצאים כאן. La Procura della Repubblica di Pavia sta per aprire un'indagine per sequestro di persona dopo che il piccolo Eitan, stato prelevato dal nonno materno, che l'ha portato con sé in Israele a bordo di un aereo privato. La ביקורת הציבורית על המעשה שלך, עם כל החמלה שיש, מי שם אותך להחליט מה הדבר שהילד הזה צריך, ולהכריע, ולקחת אותו לפה לארץ. עמדה בפניי סיטואציה מאוד קשה. זה האם להשאיר את הילד שלי מאחור, כשהוא זועק לעזרה ומנתקים אותו מהמשפחה שלו, שזה מה שהיה, או לוותר על הנוחות שלי, להציל אותו ולהביא אותו לכאן. כך ראיתי את הדברים. חודשיים וחצי איתן הספיק להיות בארץ, עד שבית המשפט קבע בשתי ערכאות שמדובר בהפרה של זכויות המשמורת של הדודה איה, ואיתן צריך לחזור לאיטליה, למקום שבו גר רוב שנותיו. הפכנו להיות אנשים זרים מה-23 במאי. מהחיבור המאוד מיוחד. אתה מפחיד אותי. שהיה לי איתו. איתן היה מתקשר אליי כמה פעמים ביום, ומשאיר לי הודעות מוקלטות. התגעגע לזיה גלי, לדודה גלי, הבת שלי. זה פשוט המון שיחות יומיות. קשר יומיומי, וכרגע זה בלתי נתפס לדבר על פעמיים בשבוע, לדבר עם איתן 2-3 דקות, כשהוא נמצא עם עוד אנשים בחדר, זה לא משהו שאפשר להכיל אותו. פעמיים בשבוע הוא יכול לדבר עם איתן, לכמה דקות קצרות. היינו איתו השבוע ברגע הזה, מתעדים את השיחה בין סבא לנכד, שלא מודע למריבה סביבו. היי, הלו, ילד גדול. אתה חושב שאתה קופץ ככה כמו ספיידרמן, אני מבין מה אתה אומר? אתה גבעת כבר? תגיד לי, איתני, אתה גבעת עוד קצת? אתה אוהב שאני מראה לך בחוץ, אתה אוהב שאני מראה לך מהמרפסת, אתה רוצה לראות את הילדים למטה בחושך? הנה, אני יוצא רגע החוצה, כמו שאתה אוהב, ואני אראה לך למטה איך הם משחקים כדורגל. איפה אתה? אני לא רואה אותך. למה אני לא רואה אותך? איתני, אני אגיד לך בינתיים שלום מתוק של סבא, ונדבר בקבלת שבת ביום שישי, בסדר? הוא רצה מאוד להישאר כאן. ואני חושב הוא אפילו קצת כועס שלא עמדתי בהבטחה שלי. מה הבטחת לו?
הוא דרש שאני אבטיח לו. שהוא יישאר לחיות כאן. שהוא יישאר כאן עם בני המשפחה. היה מאושר בין כולם, עטוף בין כולם. ולא עמדתי בזה. החזבתי אותו. היי אורי. היי, בוקר טוב, מה העניינים? היי שמע. בוקר טוב. בוא, אם אתה יכול, תעדכן אותי קצת מה קורה עם המצב שלי בהיבט של ההסגרה, בקשת הסגרה. יש צו מעצר בינלאומי שהוצא בבית משפט באיטליה. הצו מעצר הזה לא מאפשר את ההסגרה שלך לחוץ לארץ. אם רוצים להסגיר אותך, צריך להגיש בקשה פורמלית לרשויות הישראליות, ואז צריכה להיות מוגשת עתירה על דעתו של שר המשפטים. אנחנו בעצם מצפים שמדינת ישראל תיקח עליך חסות. אתה אזרח ישראלי, באת לישראל, הבאת לכאן את איתן שהוא אזרח ישראלי, כדי שמדינת ישראל היא זו שתחליט מה שקורה איתך. שיטתנו לא עברת שום עבירה, בטח לא של חטיפה. דני והוא, תמונה מדהימה שלנו. יאללה. זה חיוך. זה הכל מעכשיו, תמונות מעכשיו. הוא היה מאושר. כן. אנחנו הגשנו בקשת אימוץ גם באיטליה. לא רק אני, גם גיא, אביו, אמא שלי. ואנחנו מקווים שתהיה איזושהי ישועה. גלי, את ידעת שאבא מביא את איתן לפה לארץ? לא, לא היה לי מושג. ומה חשבת על זה? תראי, בגלל שאני באמת מכירה את כל המצב שאיתן סבל שם, והוא לא... הוא לא היה במצב טוב. חשוב להסביר את זה, הוא באמת היה במצב לא טוב. מדמיינת את עצמך מגדלת את איתן? אני חד משמעית רואה את זה. זה מה שאחותי דיברה איתי, ביקשה ממני, שאם חס וחלילה משהו יקרה, אני זאת שתהיה, זאת שתדאג לילדים שלה. מה יקרה לדעתך לאיתן אם הוא יחיה באיטליה? אני חושב שמתישהו הוא ידע שנלחמנו עליו. הוא ידע שסבא שלו נלחם להציל אותו. וברגע שתהיה לו את היכולת ואת הבגרות, הוא יחדש ויזום את הקשר במלוא הכוח. הייתי כאן בהלוויה, לא הייתי לא בשבעה ולא בחודש. הייתי באיטליה ליד איתן. אני מכיר את הבת שלי, אני חושב שהיא הייתה גאה בי, שנלחמתי עבורו ואני נלחם עבורו, וכל בני המשפחה נלחמים ולא מוותרים עליו כמו שהוא היה. למשל, היה איזה סוג של חפץ שמשאירים מאחור. היא לא צריכה לדאוג יותר. אני רק... מה שהבטחתי לה בלוויה שלה זה שאני לא אפסיק בשביל איתן, ואנחנו תמיד נהיה שם. דרמה קורעת לב. תגובת משרד המשפטים. תיק החקירה שנפתח בישראל נגד שמואל פלג בחשד לחטיפת נכדו, מצוי בבחינה. מטבע הדברים לא נוכל להתייחס לטענות בשלב זה. פרקליטי משפחת בירן, עורכי הדין שמואל מורן ואבי חימי מסרו. לצערנו, מר פלג ממשיך להטות את הציבור בניסיון לזכות באהדה, ובכך למנוע את הסגרתו הצפויה והמתבקשת לאיטליה. ערכאות בתי משפט רבות באיטליה ובישראל, המתמחות בדיני משפחה, דנו בכל טענותיו, קבעו כי דינן להידחות. שמוליק פלג ושותפיו ביצעו מעשה חטיפה בלתי חוקי שבגינו הוא חשוד בפשע, בגינו עומד נגדו צו מעצר בינלאומי.
שמואל פלג גרם נזק לאיתן בכך שניתק אותו גם ממנו עצמו. קטע שיקום נפשי ורפואי, חשף את איתן בתקשורת, פגע בפרטיותו. מר פלג עוסק רק בעצמו. די אם נזכיר שאם דוקטור איה בירן לא הייתה מאפשרת לו לילד יציאות ארוכות מהבית, הרי שלא הייתה מתאפשרת חטיפה מלכתחילה. לכן טענה על מניעת מפגשים היא צינית ומקוממת.